אומנם לכאורה אינו מובן, איך שייך למר מיילו, מטו באר אינסוף. דהנה בפירוש אינסוף, מביא רבינו הזוקים בכמה מקיימס, שאין זה עיר שנמשך מאינסוף, עיר של אינסוף, כי אם עיר שהוא עצמו אינסוף. היינו אינסוף הוא אמיתי, שאין לו תחילו ואין לו סוף, וכו'. ואם כן, לא ישייך בחילוקי דרגס דמיילו ומטו. אז גם בעיר אינסוף לא שייך חילוקי דרגס. ויובן על פי ביור רבינו הזוקים ודמאס ולא בין עניין עיר אינסוף ושל אחרוב, שעיר אינסוף ניקור השפוע סכיח והחייס ומנה יסבורך. שיוכל הכיח הזה לחס אילומס אין קץ. ועל כן נקרא אין סוף, נקרא עיר ולי שפע, עיר אין סוף. אין סוף הוא נקרא שיוכל לחס אילומס אין קץ, לכן נקרא אין סוף. ונקרא עיר ולי שפע, ושם במוסף עצמוס יסבורך שום שינו ויספלוס ממשוך הסעורה, לאחיס את כל אילומס. כמו של עיר השמש, אחרי שהנשומס לובשת בגוף ממילא הגוף נעשה חי, ואינו צריך להסעסק לאחיס הגוף על דרך שפע. ולא כן, זהו גם כמו של עיר והאור. וממשיך שמבחינת העיר אינסוף, או יוכל לסבס אילומס אין קץ. הוא יוכל להוצל ולהמשיך ריבי רובו בספירס עד אין קץ. אילומס עד אין קץ, ספירס עד אין קץ, עד כאן לשני. ועניין בזה דין, מה שנקרא בשם עיר, הרי זה להירא שאין לי המואר. כי אם עיר, שעניינו הוא כשמי האור בלבד. לא כמצד עניין המואר, ששום אמיתיס ין היחלס, לא ישייך לימר למעלה למטה. ואנו שרק נעשה עניונים אלו, אבל לא ישייך לימר שישנו בייס מדרגס. לחס כמה וכמה שלא ישייך לימר שיש הפרש גודל ביניהם. אבל מצד עניין העיר, הרי אם הייסה עיר אינסוף, וכנל שמבחינת עיר אינסוף יוכל לסבס אילומס אין קץ, ולמעלה ייסה ספירס עד אין קץ, קונקרייסי האורה וגילוי, והקופונים שירו שומוקי לאורה וגילוי, בלבד שייך למר שמיילה מטו. באופן שבייס מדרגת, זה שיש ביניהם לרק הפרש סתם אל הפרש גודל. אז מה אמר כאן שבעיר אינסוף, אמנם העיר עצמו הוא אינסוף, עד לכך שהוא אין בו תחילו ואין לו תחילו ואין לו סוף העיר עצמו. אבל יודו בכל זאת עיר, לא המואר, שייך למשל שבייס מדרגס. דייסה אורה וגילוי, כמו שיר שומוקי לאורה וגילוי. אז יש בו שתי מדרגס. יש להם על שם מיילה, ומטו באופן שם בייס מדרגס. אבל שיש ביניהם ורק אפס. אז פשטס זה אומר לך, שעיר אינסוף, עצם העובדה שהוא עיר, והאור בלבד. אז לכן אפשר כזו כבר באיזשהו אופן מוקר, כל שהוא כבר עיר מחוץ לעצם, אז הוא מוקר שבו ממנו מדרגס, מיילו ומטו. אז בעצמוס ויחלס, כמו שאנחנו דיברנו כמה פעמים על ההבדל בין פשיטוס שיש בעצם הנפש ופשיטוס שיש בעצמוס אינסוף ברוך. על דרך זה פשיטוס שבאק גם פשיטוס שבעצמוס אינסוף. אז דיברנו על זה כמה פעמים. אז ההבדל הוא לא רק שפשיטוס בנפש, זה פשיטוס של 10 כיחס. על דרך פשיטוס של אק זה פשיטוס של 10 ספירס, נגיד. פשיטוס של עצמו זה פשיטוס בלי גבול לכל התרים.
זה נכון, אבל לא זה עיקר העניין. אז גם אופן אחר, משמעות אחרת של פשיטוס בכלל. פשיטוס שבנפש נעשה כיחס, זה פשיטוס שמתייחסת לעשר כיחס. אבל פשיטוס באק, פשיטוס שמתייחס לעשר ספירס. והוראי שמאשים הקדוש ברוך הוא יברא עוד ספירה, אז יצטרכו לשנות את כל הפשיטוס. הפשיטוס של הנפש היא לא מכסה את הספירות הנוספות אם הקדוש ברוך הוא יברא אותה. כל פשיטוס ביחס לזה. כי זה המשמעות של פשיטוס, כל המשמעות של פשיטוס, בגלל שיש ציור, יש 10 ספירות, ואתה, המציאות הראשונה, לפני שיש ישחלקוס של 10 ספירות, אתה הפשיטוס של 10 ספירות. לכן אתה נקרא פשיטוס, אתה שייך ל10 ספירות. ככה זה גם פשיטוס בא, וכל זה יש תלשלוס נגיד. אבל כשנבוא פשיטוס בעצמוס, אז הפשיטוס בעצמוס, הפשט לא בגלל, עצמוס הוא פשוט בגלל שהוא פשוט מכל הדברים שבאים אחריו. הוא פשוט מכל סדר ההשתלשלוס, מכל הנברואים, מכל הגילויים. הוא פשוט בעצם, עצם מציאוסי, הוא בלי שום ציור, בלי שום שייך, בלי שום משמעות, לא כי הוא פשוט ביחס למה שבא ממנו. בעצם אותו הוא פשוט. אז זה לא רק פשיטוס, המעלה של פשיטוס של אינסוף, זה פשיטוס ביחס, בלי גבול דברים, לא רק ביחס ל10 ספירות. אז בעצם הפשיטוס היא נובעת, היא לא מתייחסת בכלל לציור שבאים אחריו. אצלו פשיטוס וציר הנוח. פשיטוס וציר הנוח אצלו. הוא לא פשיטוס, זה לא ציר. אז במילא אי אפשר לומר על היחילה שבעצמוס, שזה איזשהו מוקר למוקר למה שיבוא ממנו. מה שאין כן, הפשיטוס שבעיר אינסוף, שהוא האור, אז אנחנו גם כן אומרים עליו שהוא אינסוף. אבל במילא אצלו גם הוא אינסוף, אבל היות והוא כבר מוקר, זה מוקר שבוע אחרי זה יבוא ממנו מציאס, אז אני יכול לומר שיש המיילו מטו שבו, אז גם באור גם כמיילו מטו במוקים אחד, כי הוא עדיין אינסוף, הוא פשוט. אבל הפשיטוס שבעיר, ובכל זאת הוא כבר מקור למשהו שיבוא אחר כך. אז מצד מה שיבוא אחר כך, אני יכול להגיד שזה בייס נועס. מה ידבר מקבלוס? לא. אני יכול אפילו להגיד בייס מדרגס, בגלל שהוא מוקר למדרגס. זה ההבדל. הוא בא להגיד, אפילו בחילס גם כן, יש שתי חילס, חילס לא אלוהר, וזה גם כן נקרא בייס נועס, מה שיבוא אחר כך, אבל זה עדיין אין חילוק ביניהם. כי זה פשיטוס אמיתי, זה לא פשיטוס ביחס למשהו. אז כמו להגיד שהפשיטוס הוא כולל את יחילס או חילס לא אלוהר. זה לא כולל שום דבר הפשיטוס, זה פשיטוס אמיתי. זה מה שמוסבר ממנו שלנו, תראה בפשיטוס ביחילס? פשיטוס אמיתיס? לא יודע מה כתוב, מה למשל תראה, מה שהוא מביא, זה מה שכתוב. זה הכל מה שמסביר פה. רוצה להסביר פה את ההבדל בין הפשיטוס, בין שתי התנועס של גילוי וההלם כפי שהם בעצמוס, ובאיזה התנועס כפי שהם באור. אז גם בעצמוס קורא לזה בייס תנועס, כי בסוף בא ממנו, אבל לא שזה עניינם, הם לא מקור. נכון,
משתי התנועים של יחילס לא ויחילס לא הרבה אחרי זה באילומס מיילה ומטה. אבל באיזה התנועים שבעצמוס הם לא מקור בכלל. אין יחס בין הפשיטוס שלהם למה שבא ממנו. נכון, בפשיטוס כמו הפשיטוס שבנפש, אפילו זה פשיטוס גמורו, אבל זה פשיטוס שמקור לריבוש שיבוא אחר כך. פשיטוס שבעצמוס הוא פשיטוס לא בלי גדר על מה שיבוא ממנו. הפשיטוס בגלל שעצמוס הוא מה שהוא, הוא לא, אין לא שייך שם אין של ציור בכלל, אין מושג של ציור שם. אז זה ההבדל אז הבייס נויס כפי שהם ויחילס, אני לא יכול לומר שיש הפרש ביניהם, יש איזושהי סחלקוס ביניהם. אבל בעיר, בגלל שהעיר הוא כבר כן מוקר למוקר למה שיבוא אחר כך ממנו. אז ממילא אפשר להגיד שזה כבר, יש כבר איזשהו התנאה של ישחלקוס, מצד העניין. כמו שנגיד בפשיטוס הנפש, אנחנו דיברנו על זה כבר קודם, פשיטוס שבנפש, ששם כל הכיחס בשווה, אנחנו דיברנו על זה, האם, אבל אחרי שהכיחס האלה יוצאים מהנפש, הם מתחלקים, יש מיילה ומטה, חוכמה ובין זה מיילה ומטה. אבל כשהם בנפש אין מיילה ומטה, כולם שווים, אין שם ציור, כולם פשוט אין שום ציורים, אז זה הכל בשווה, אין חילוקים. אבל האם והכיחס כמו שהם בפשיטוס הנפש, אז הפשיטוס שבנפש היא מקור לכיחס, היא לא מקור לישחלקוס של הכיחס, היא לא מקור למיילה ומטה. איך פתאום היה מיילה ומטה בין הכיחס? זה לא בא מהנפש. אז בפשיטוס שבנפש, נפש ניסי כיחס. בפשיטוס של הנפש, ששם אמנם אין ישחלקוס של כיחס, זה פשיטוס. אבל כשהם יוצאים מחוץ לנפש, יש מיילה ומטה. והכיחס, כמו שהם בפשיטוס של הנפש, אין שם מיילה ומטה. הנפש היא לא מקור למיילה ומטה שבהם. למה? כי הפשיטוס היא המקור שלהם. וכל הפשיטוס, הפשיטוס מתייחסת לכל הפשיטוס מתייחסת לכיחס. יש את כל הכיחס בפשיטוס. אז למעשה, במידה מסוימת הפשיטוס היא מורכבת. הפשיטוס של הנפש היא מורכבת מעשר כיחס. למה אתה קורא לו פשיטוס? כי יש כל העשר כיחס שם הם בפשיטוס. אז למעשה בדקס שבדקס, הפשיטוס שבנפש היא מורכבת. לא פשיטוס אמיתי. אז יש שם, גם הישחלקוס, וככה זה באק. באק, אני, שמתי בהמשך אודם כאייה. יש עוד אחרי אודם כאייה. זה אומר בריחוס על אק. שם יש הרבה פרט. אז הוא מדבר על כך שאק, אק כולל את כל ההשתל שלו, כל המדרגס, היא כוללת לא רק את המדרגס, היא גם כוללת את חילוקי המדרגס. את כל הסדר של הבייה, שהצילוס בריא, הצילוס זה ככה, הצילוס זה גיל ההלם, ובייה זה ביש מים, כל ההבדלים האלו שיש באילומס בגולו, באק הם כלולים שם בפשיטוס של אק. על דרך זה בנפש, כי זה פשיטוס בסדר השתל של הסגוף, אז הפשיטוס עם מקור כבר לציור. לכן גם באק זה נקרא מיילומטה? באק יש שם גם מיילומטה, זה בשווה ממש, אבל יש שם מיילומטה. זה שום לא כזה. כן. ושם יש החילוק של, גם ההבדלים נוצרים ממאק. כך גם כי בנפש נעשה כיחס, גם ההבדלים נוצרים מהנפש. אז מילא, אם נדבר גם כן באר אינסוף, אר אינסוף לפי ערך, כבר גם כן מקור, הוא מקור להשתלשלות, אר אינסוף כבר ער. אז גם באר אינסוף, אנחנו נוכל לומר שם, אז שם יש המיילו,
אינסוף למיילו אין קץ, אינסוף למטה דין תכליס, שם יש הכל בפשיטס, אז יש גם חילוק, אז גם הישחלקוס שיש אחר כך, אז בדקו זה נמצא שם כבר בעיר. איפה סגודל? מה? איפה סגודל? בהפרש גודל, כן. אם מדברים ברמות האלו של פשיטס, אז זה הפרש גודל. אם מדברים ברמות האלו של פשיטס, אז החילוק הקטנצ'יק הזה, שזה מקור לחילוק, זה כבר הפרש גודל. שנוגעים בעניין של פשיטס, כל חילוק קטן זה כבר הפרש גודל, אם יש כבר משמעות של חילוק. שכן בעצמו שאין שם עניין שהוא מקור, זה שיש בו הכל, זה לא כי הוא מקור לכל, כי הוא עצמוס הוא הכל. למה לא נקראת זה אלה מסליינים למטה זה מסחטנים? מה? למה למטה זה מסליינים ולא מסחטנים? זה מה שיש בו? איפה בעיר? למה למטה שיש בו? בעיר הסוף? לא, זה מיילו שתי התנועות התנועות של מיילו למטה שמדבר כל המים, רסוף למיילו נקראת למטה דין תכליס. אז זה מדובר. למטה זה מצד יסאבוס, מצד זה שהוא מהווה, ולמיילו זה לא שדר נגיד, משהו שלא קשור ליסאבוס זפל. מה פשט כמה פעמים לא מפרט בעצם, אבל הוא מסביר שמשתלשל בעיר בסוף למילה דין קץ, שזה במצד היחילה של לילה הויר, וזה העניין שהעיר יש בו טבע עליו למילה. זה שיש בדרגה הזאת של עיר אינסוף, מצד אחד עניין של עיר של הגילוי, מצד שני יש באור הזה טבע של עלייה למיילו, זה הוא מסביר שם, זה אינסוף למעלה דין קץ. הוא מדבר שם על אינסוף למטה דין קץ, מעלה דין קץ, מטה דין תכלס. מטה דין תכלס זה שיש גילוי, מעלה דין קץ שוב, זה עלייה שלו, זה שור למיילו. אז יש תכונות שיש בעיר אינסוף. למרות שזה מתייחס לכאורה למשהו, זה קורא לזה אינסוף, בפשיטוס זה קצת המובן שזה הפשיטוס של זה, אבל באינסוף, כאילו קורא לזה אינסוף, אבל זה כן מתייחס למשהו פשיטי, לכאורה למשהו. בעיה. כן, זה מה שאומר, ואיסוף, למה איסוף, אבל זה כבר עיר, זה כבר איספשטוס. כמו שעל דרך כמו פשיטוס בנפש, כמו כמה שאנחנו יכולים להבין בזה. זה פשיטוס שמתייחסת למה, זו השאלה. אם זה פשיטוס שכבר מתייחסת למשהו, אז אתה יכול לומר שבפשיטוס יש כבר עניין של ישחק. זה הפשיטוס של זה, אבל באינסוף להגיד שזה האינסוף של זה. מה? כאילו להגיד שזה האינסוף של... להגיד שזה הפשיטוס של זה, זה קצת... זה אותו אינסוף, זה לא שתי אינסופים, זה אותו אינסוף. לא. אותו אינסוף יש בו שתי העניינים האלה. כן, אבל כאילו צריך להגיד שבאינסוף יש את העניינים האלו. זאת אומרת שבאור אינסוף זה כבר כן מתייחס למשהו מסוים יותר. לשתי העניינים האלה. כן. ולקרוא לזה עדיין אינסוף, למרות שזה מתייחס למשהו מסוים. מה קרה? אז לא הבנתי מה זה אינסוף. מה זה אינסוף? מה זה עיר? אינסוף זה אינסוף, אבל זה עיר אינסוף, זה לא עצמוס. זה שזה עיר, זה גוף העניין של עיר, כבר אומר על שייכות של לזול, שייכות לגילוי, שייכות... מה שיש באינסוף שיש בעיר, זה כבר אינסוף עם שייכס, ככה תגיד. אינסוף לא צריך להיות, פה שבתכלס הפשיטס, כן, זה גם פשוט. טוב, אני קיצר, אתה לא הבנתי בדיוק את הבעיית השאלה, וגם אני לא הבנתי בדיוק מה נכנס לגדר של אינסוף, אבל אנחנו מבינים שיש הבדל, מה שנסביר מה זה אינסוף, שיש הבדל בין מדברים אינסוף בעצמו, שיש הבדלים בעיר. זה אנחנו יכולים להבין. כי עיר זה כבר שייך לגיון, שייך לאילומס. אז באמת, הפשיטוס שם, האינסוף שם, זה כבר לא אותו אינסוף של כמו שהוא בעצמו.
זה רק לסיים את העניין. וזה נוגע להמשך שלנו בסמבוא. מתחיל הרי בתחילת וילך, מתחיל מהעניין של אינסוף למעלה, מה אלוקת מעלה נתכלית, הוא שואל מה שייך באינסוף שתי בחינות. אם זה שתי בחינות, אז זה כבר לא אינסוף, אז כל בחינה היא בחינה אחרת. זה לא איסחלקוס, זה כבר לא אינסוף. זה שהוא שואל. אז מה התירוץ לשאלה הזו בסופו של דבר? אנחנו לא הגענו לזה, בואו נמקיע זה הסיכום של העניין. אנחנו דיברנו על זה, אבל הסיכום הוא להגיע לעניין של יחילס. כל העניין שנדבר בסדר, כל ההמשך, העניין של עיר ושפע, עיר מן המוער, כל זה ההכנה, הקדמה, איך להגיע לשורש של כל, לשורש של עיר מן המוער, לשורש של הריסוף, שזה היחילס שבעצמוס. ביחילס שבעצמוס, שם יש שתי הבחינות. יחילס לויר זה שורש לאינסוף למיילו תכליס, למטה לתכליס, ויחילס לילוהר זה שורש למיילו עד קץ, וביחילס זה יחילס אחת, אז לכן יכול לקרוא לזה אינסוף. כי זה לא בישחלקס, זו הייתה שאלה הרי. איך אתה אומר, אם יש שתי עניינים, ומיילו ולמטה זה שתי דברים, אז כל אחד מהם זה לא אינסוף, זה איסחלקס. המיילו זה לא מטה, מטה זה לא מיילו. אבל כשאומרים בשורש שלנו ביחילס, ביחילס זה יחילס אחת, אז שם זה אחד ממש. זה המהלך כל העניין בהם של זה רוצה להגיע ליחילס. עכשיו השאלה היא, אבל אנחנו נשארים בבעיה. אם אתה בא ואומר אתה בעצמך אומר איפה אנחנו יכולים לראות את האחדות המלאה של בי זקם, שזה עניין אחד בעצמוס, ביחילס. אבל כשאתה משתלשל ואיר אינסוף, אז זה כבר נהיה שתי קווים, איר אינסוף למעלה דין קץ, מטה דין תכלס. זה שתי בחינות, זה שתי תכונות. אז מה הרווחנו שבשורש, ביחילס, זה אחד. אבל כשמנים איר אינסוף, אז זה כבר שתי דברים. אז זה כבר לא אינסוף. אז לא אינסוף, כי בגילויים זה שתי קווים. אז לכאורה בהמשך של סמבוא זה חסר. הפרט הזה, הוא נשאר סתום. זה לא מובן. אתה הבאת אותנו ליחילס. ושם ביחילס, להויר ולהויר זה כל עצם אחד פשוט ממש. אז זה מובן, אין איסחלקוס שם, אין חילוק משהו. אין נפרש ביניהם, מה שנדבר כאן. אבל כשמגיע אחרי זה לא אינסוף, אתה מדבר שיש כן נפרש. מה הבעיה? מה? אז זה כל אינסוף. אז כל בחינה, אינסוף למעלה דין קץ, הוא לא למטה דין תכלס. ואינסוף למטה זה לא אינסוף למעלה, זה שתי קווים בר אינסוף. זה כיח הבליגול, זה כיח הגבול. זה קורא שיסחלקוס. אז זה הייתה כל השאלה. מה הייתה השאלה מלכתחילה וילך? איך אתה אומר אינסוף למעלה דין קץ למטה? אם זה אינסוף, אז איזה מעלה למטה יש כאן. אז צריכים להבין שיש מעלה למטה בנקודה אחת. אז ביחילס, זה התשובה יחילס. יחילס זה לא אבלי לא זה כל בנקודה אחת. אבל כשנמשך אחרי זה בגילויים, בעיר, אז זה נהיה שתי בחינות. אינסוף למעלה זה עניין אחד. אינסוף למעלה זה בלי כל, זה גבול. כל שתי דברים. אז בעצם בסמבוא זה נשאר לא מתייחס, זה נשאר פתוח כזה. לא חסר, אין ביור. וכאן יש כן ביור. כאן הוא אומר שגם אינסוף, עיר אינסוף גם הוא, שהוא עצמו אינסוף, אתה אומר, הוא עצמו אינסוף, אינסוף אמיתי. וזה גם כן, אפילו שאומר יש הפרש גודל ביניהם, זה גם כן לא הפרש גודל, זה רק בגלל שיר שמוקר, העיר הוא פשוט, כמו שדיברנו קודם, העיר הוא גם כן פה, העיר הוא אינסוף, כמו שדיברנו, העיר הוא אינסוף, רק הוא מוקר דמוקר שבוא ממנו, בגלל שמוקר למוקר, לכן אני קורא לזה אינסוף, מייל ומטו,
אבל האמת היא שכמו שהם באור אינסוף, הם בשניהם בנקודה אחת. אז כאן לכאורה, אם אנחנו כן מבינים בדיוק את הביורקה, לא מבינים את הביורקה, לפחות פה אנחנו רואים התייחסות לשאלה הזו, ופה יש כאן איזושהי תשובה, מה שבסמך ווב אין. אז הוא מסיים ככה, לא מסכם, לא אומר ככה באופן ברור, התירוץ על הקושה, לא מתרץ את הקושה, רק אומר בסוף, הנה זה הביור שנסוף מה נקצמן, זה תכלס. ולכאורה זה לא מובן, זה נשאר לא מובן. הבאת אותנו ליחלס, ומטה בניסוף, ובניסוף זה כן מחולק. אבל כאן הוא מסביר, גם בניסוף זה לא מחולק, בגלל שמוקר לשבוע אחרי זה, אז זה נקרא עדיין מבחינה אחת. אני חשבתי פה מה זה העיר והאור, עיר והאור, מה זה אפשר, מה מתכוון העיר והאור, מה זה האור? טוב, אני לא... דרך אגב, תסתכל כירה. זה נגיע לנתסם פה, בגלל די ספוקר. מה פשט עיר? מה זה עיר מן המוער? מה זה עיר מן המוער? מה זה העיר הזה? מה זה קמקם? מה זה עיר אינסוף? מה זה עיר? זה עיר, זה האור, זה לא שפע. שפע אני מבין, לא למד מהוס השפע, לא נעשה מהוס השפע. אין לנו מושג מה זה ספירס, אבל יש מושג מה זה שפע, זה השפעה מסוימת, זה השפעה מסוימת. לא חייב להדביק מה זה השפעה, יש השפעה, קדוש ברוך הוא נתן חייס, יש כל מיני השפעות. עיר זה לא שפע, זה רק עיר, זה האור מהמוער. מה זה הדבר הזה? מה זה האור מהמוער? אז אני אגיד רק משל לעניין, נסיים בזה. נו, צריכים עניין של עסקה צריכים לדבר עסקה צריך לדבר לסיים כל עניין אחד ויוד שבט. אז אני רוצה לשאול כזו שאלה. לשאול הרב נותן ברכה, מבקש ברכה לפרנסה ברחוב, ונותן לו ברכה, נותן לו גם דולר. וידיע לזה ברוך השם, צליעה ויעד, פרנסה ברחוב. אז אני רוצה להבין איפה נקודת הקו, איפה הייתה הנקודה? מה הועיל? מה הביא את הפרנסה ברחוב? הדולר שהרב נתן. הברכה שהוא אמר, הנוס הברכה שהוא אמר, אני יכול לדבר גם במחשוב לבד. וגם שפועל. והאמת היא גם מחשוב, אבל לא צריך מחשוב, צריך לחשוב. מספיק רוצה. זה שהרב רוצה שהיהודי הזה ירוויח. יהיה בפרנסה ברחוב, זה מספיק. והרוצן בעצמו, בו יש את הכוח. הרוצן בו יש את הכוח ברוצן. כל אחד רוצה, אני גם יכול לרצות. אז הכוח הוא לא בדולר, ולא בברוכה שלו, בדיבור שהוא אומר, ולא במחשבה שהוא חושב על הידיעה, גם לא הרוצן שהוא רוצה שידיעה לו, אלא בגלל שזה הוא. בגלל שזה הרב. הכוח לא נמצא לא ברוצן ולא בדיבור, לא במחשבה ולא בדולר. בגלל שזה הוא. אלא מה? ההוא הזה צריך לבוא לידי ביטוי במשהו. אז הרוצן, זה שהרב אומר, או שרוצה שהידיעה הזה ירוויח, אז הפעולה הזאת של הרוצן, זה כאילו מכוון את העצם, את האמץ, את העניין שלו, את העצם שלו, הוא מכוון את זה לעניין של פרנסה ברחוב. אבל הברוכה והרוצן זה רק לכוון, למה לנצל, להשתמש עם העצם, עם העצם של הרב.
אבל הכוח נמצא בעצם זה שהוא רב. ככה זה לא. זה נכון מה שאני אומר. לא, זה במילים, אז זה נמצא במילים, באיסיאס, במחשוב אפילו, ברוצה, בגלל שזה הוא. אבל ברור צריך להגיד לו, לרצות, אחרת. יכול לבוא לידי ביטוי? יכול שיהיה במילים? לא, אבל אחר שירצה. שירצה שהעניין שלו יעזור ליהודי בפרנסה. זה כל הרצון פשוט לכוון את עצם של יכול בלי גבול דברים. לכוון מה לעשות, מה להשתמש עם העצם, זה בהרוצן והדיבור. זה רק הביטוי, זה הכיוון לכוון את עצם לאיזשהו עניין. עכשיו השאלה היא, אז מה הרב נתן פה? הוא נתן משהו משולש פה איזשהו שפע? יש פה השפעה מסוימת, הוא נתן השפעה? הוא נתן פה איזה שפע, איזה שפע יש פה? אין פה שפע בשום דבר, אין פה השפעה. זה הכוח, זה הוא עצמו. והדיבור והרוצן זה האור, הדיבור והרוצן זה האור. זה האור. מה המשמעות של האור הזה? מצד אחד, כאילו בהאור, זה רק האור בלבד, כאילו אין פה שום דבר. מצד שני, אין פה כלום. מצד שני, כל כולו זה העצם, זה לא משהו אחר. האור זה משהו שאין בו שום דבר, אין פה כלום. בניגוד לשפע שיש משהו, באור אין כלום. בניגוד לשפע, יש בה מה שיש בשפע. מה שהוא נתן הוא נתן. אם רבי נותן לו $10,000, אתה יכול מה שיש פה שפע שמשך לו משהו. אז כאן בהאור אין פה שום דבר, בניגוד לשפע שיש כן. ובצד שני, בניגוד לשפע, שמה יש בשפע, מה שיש בשפע, בהאור נמצא כל העצם. זה נותן קצת להבין מה זה האור. האור אין בו מן העצם כלל, בניגוד לשפע שזה משהו. מצד שני, יש בו כל העצם. וזה העניין, ולכן אין בזה שינוי, ואין בזה... מצד אחד זה אופל שום שינוי, כי זה רק אור לבד. לא נתן לעצמו כלום. אין בזה שום שינוי. מצד שני, זה כל העניין. טוב, תחשבו בזה. אם יראה לכם שזה כיוון טוב, אם לא, אתם יכולים להגיד שזה לא מסודר איתנו, כל אחד יכול להקריא את מה שהוא רוצה.